בסוף היום אני מביט אל השמיים, נושם עמוק אל מול הנוף. אומרים תודה על כל הטוב, זו ההזדמנות לומר אחרי כל השנים שאונו בשבילנו מתנה של החיים. זכינו, הוא בן 70 ויש לו לוק להשתגע. מאיפה כל הנחישות אני לא יודע. איך זכינו, פועל במרץ עד בלי די, חם סתור הלוואי עליי. זכינו, שהוא מדריך ומלמד כדי שנצליח. מתווה את הדרך, הוא רגיש ולא מכריח. איך זכינו, רואים איך שחולים עליו, דקה היא נצח בלעדיו. יש ימים שלא מסן מרגוע, אבל איתנו נשאר קליל. לומד עם הילדים, לא משנה המקצוע, לכן זה די ברור שבשבילם אתה אליל. איזו החלטה טובה לגור כל כך קרוב. שמעו לאחיות שלי, יש טעם טוב. זכינו, ללא ספק במשפחה הוא המנוע. איך אלוהים יודע עד כדי כך לקלוע. איך זכינו, בלב הכי גדול שיש. כל משרה בלב הוא מאייש. זכינו, תשמעו לי טוב, נעמה ונועה, איך אלוהים יודע עד כדי כך לקלוע. איך זכינו, בלב הכי גדול שיש. מה יש לנו עוד לבקש? בחלומות לא חשבנו שזה ייתכן, שמכל האבות זה מה שנקבל. בשבילנו זה הכוח, כוח חזק ומיוחד. איזה כיף שהוא שלנו ולעד. זכינו, החברות אומרות לי אבא שלך חמוד. לא מבינים איך אני עם נהג צמוד. איך זכינו, תודה לאמא על הכל. הצלחת פעם בגדול. זכינו, ממש כמו פרס ראשון בלוטו פעמיים. מישהו אוהב אותנו בשמיים. איך זכינו, תודה לאמא על הכל. הצלחת פעם בגדול. סוף היום מביטה לו בעיניים, זה עושה לי טוב, עושה לי טוב.